שקל זה לא יהיה. אז קחו את זה בחשבון, ובאמת מה שאנחנו רוצים פה זה לא להפוך את זה לקל, אלא להפוך את זה לטוב ויעיל, וזה איכשהו הולך ביחד הדברים האלה תמיד, אנחנו נמשיך את זה, נגיע כבר לנושא, יש לנו, יהיה לנו סשן שלם על הנושא של הגישה ועל הנושא של התמדה, אנחנו נתמודד עם זה, כי זה בעיניי נקודת מפתח בהצלחה, זה הנושא הגישה, הנושא של ההתמדה והנושא של ההתמודדות עם הדברים שלא עובדים לנו. אז זהו, אז זה היה השלב שלי, ואנחנו נעשה את זה לפי הסבב שאני עובר, והדברים שהייתי רוצה, עוד פעם כל אחד אני לא מכריח, אנחנו פה קבוצה, קצת דברים אישיים, המשפחה, מה הדיי ג'וב שלכם, מה אתם עושים כשאתם לא יזמי נדל"ן, אתם יזמי נדל"ן במשרה מלאה, דברים שבא לכם שנדע, אני כבר אספר לכם מה אני עושה כשאני לא יזם נדל"ן, למה הצטרפתם לתוכנית, הנה אני אחזור אחורה, לא נערבב, ומה הרעיון ומה גם, מה הייתם רוצים להוציא פה. נושא שהוא כלל עולמי, נושא הפנסיה הוא לא נושא רק לישראל, אני יכול, אני עוצר אותך פה, אני יכול להגיד לכם שאני כשהגעתי, הלכתי לא מזמן, לפני כמה חודשים, לראות איזשהו כנס, לא ברמה של ללמוד, כי באמת מבחינה טכנית הרמה, אלא היה לי יותר עניין להבין איך הקבוצה הזאת מציגה את זה למשקיעים, הם למעשה נותנים ליווי למשקיעים, ועניין אותי איך הם מציגים את זה למשקיעים, את כל העניין, והדבר הראשון שהם מדברים עליו, וזה פה היה בניו יורק, הדבר הראשון שהם מדברים עליו זה שכחו מהפנסיה. אבל אני אגיד על העניין, זה לא הפתיע אותי שזה מה שהם ענו, הפתיע אותי שאנשים שעשימו קורסים ענו את התשובה הזאת. זה היה ספציפית לאנשים שעברו קורסים, אבל אנחנו, גם על העניין הזה יש לנו סשן בפני עצמו, כי באמת זה סשן מאוד מאוד חשוב, ואני שמח שהעלית את זה, אנחנו נדבר על זה, נדבר על זה. ואני גם חושב שבעיקר אין לו תשובה טובה, יש שותפים שמתחברים לא למקרה הספציפי שלך, אבל יש שותפים שמתקרבים, מתחברים על יחסים שהם יחסים אישיים מאוד מאוד טובים, יש שותפים שהיחסים אולי לא, אבל הם משלימים, אז יש כל מיני סוגים של שותפים, ונכנס, לי יש את התפיסה שלי לגבי העניין הזה, אבל אם תרצו, באמת אפשר לנהל שיחה, ואולי אם יהיה לנו זמן היום, אז קצת על בחירת שותפים בעניין הזה, ואני יכול להגיד לכם שהיו לי ניסיונות גם טובים וגם פחות טובים בעניין הזה, אז אני רחוק ממושלם בלבחור שותפים. עכשיו זה ממש מעניין, עכשיו אתה תצטרך לספר לנו על זה, ואז אנחנו נראה, טעויות יש הרבה מקום לעשות טעויות, ודרך אגב כולם עושים אותם, כולל אותי, גם היום, 13 שנה אחרי, אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שצריך לעשות טעויות, כלומר אם אתה עושה עסקאות ואתה לא עושה טעויות, אתה גם עושה משהו לא בסדר, זה אומר שאתה זהיר מדי, אז אנחנו לא רוצים להיות זהירים מדי, אתה רוצה להיות, כעיקרון כמשקיע, אתה רוצה להיות על הגבול הזה, שאני מושב את עצמי למקסימום, אבל יותר פעמים אני מצליח מלא, אז הסך הכל הוא אמור להיות בסדר, אז זה שנכשלת בעסקה זו או בעסקה אחרת זה בסדר גמור, פשוט הסך הכל שלך היה צריך להיות יותר. עכשיו איך אתה יודע שהגעת למקסימום? כשמדי פעם אתה עובר אותו, רק אז אתה יודע שאתה במקסימום שלך, אבל כשאתה עובר אותו זה קצת כישלון, אז זה בסדר גמור, אני יכול להגיד לכם שכמה וכמה פעמים כשאנחנו בסוף שנה עושים מה היה לנו, אחד המסקנות שלנו זה שלא לא משכנו את זה מספיק. אז אני רוצה שאנחנו נתחיל קצת לעבוד, ובאמת בדברים האלה אני רוצה להתחיל קצת נקודות למחשבה, והמטרה של נקודות המחשבה האלה זה דברים שאתם תיקחו אתכם, עוד פעם, אנחנו לא פה, זה לא בית ספר וזה לא קורס, אבל אני רוצה לתת לכם כלים שיעזרו, ותיקחו את כל הדברים האלה אחרי זה, וכל אחד מתוכם ייקח, אני יכול להגיד לכם שהכל זה דברים שבפרקטיקה עשיתי אותו, ואני מאמין בהם, ואני מקווה שאתם תסכימו איתי. הדבר הראשון שאני חושב שבאמת צריך לעשות פה זה להגדיר הגדרות ומטרות שהן פרקטיות וברות השגה. מה הכוונה? אם אני היום לא עשיתי אף עסקה ואני רוצה לעשות עסקות ב-10 מיליון דולר שנה הבאה,
אני חושב שזה איזושהי יריעה, לא בלתי אפשרי, הכל הוא אפשרי כמובן, ויש אנשים שעשו, אנחנו צריכים לעשות איזשהו נושא של פרקטיקה, ברמה של, אתה לא הולך לבנות קונדומיניום של 10 מיליון דולר, אם לא עשית קונסטרקציה בחיים שלך. הדבר השני שאני אוהב להגדיר, או אומר לאנשים שאני חושב לדעתי צריך להגדיר, זה למה אני עושה את זה. ממש בדברים שהם דברים חומריים וגשמיים, שאנחנו יכולים להפוך אותם לויזואליים. אם אני רוצה לנסוע לחופשה, וחלק מהעניין הזה זה החופשה, זה בסדר גמור, לשבת ולקחת תמונה של לאן שאני רוצה לנסוע ולתלות אותה על הקיר. למה? כי ברגעי המשבר זה הבוס שלך. לטעמי רוברט קיוסאקי אומר את זה, אני לא בטוח שזה הוא, אומר שכשאתה עובד במפעל או במשרד, מתי עובדים הכי קשה? כשהבוס עובר. כולם נראים עסוקים. אבל הוא אומר, כשאתה יושב בבית, מחפש עסקה ב-11 בלילה, אין לך בוס. אז כשאתה מסתכל ויש את התמונה, היא הבוס שלך, היא מזכירה לך שאתה למה אתה צריך לעבוד. אם אני קונה היום נכס, מתוך מטרה שהערך שלו יעלה בעתיד, זה לא השקעה, זה ספקולציה. דרך אגב, השקעה במניות זה גם ספקולציה. עכשיו, אני לא אומר, זה בסדר או לא בסדר, זה בסדר גמור. כל עוד אתה מבין שמה שאתה מתעסק איתו זה ספקולציה, לא השקעה. כשאני קונה נכס מניב, שאני יודע שהוא מכניס $5,000 בחודש, ואני הולך להחזיק אותו עכשיו 5 שנים, זו השקעה. דרך אגב, אם הוא יעלה, אני אהנה מזה גם כן. אבל זה לא מטרה של השקעה. אם הרכישה עצמה, המטרה היחידה שלה, זה עליית הערך של הנכס, שאני שומע הרבה אנשים אומרים, כן, אני אקנה את זה עכשיו וזה יעלה, מה שאת ההתעסקות שלך, אתה מתעסק בספקולציה בנדלן. עוד פעם, בסדר, לא בסדר, סיפור אחר, אבל כל עוד אתה מבין מה אתה מתעסק איתו. וזה האוניברסיטה של רוצ'סטר, ואתם רואים שזה די קרוב, וכל האזור הזה הוא אזור מאוד מאוד חם. אז מאוד מאוד התלהבנו. בניין פה, לי יש בניין, יש לי קומפלקס של 17 יחידות בנקודה כאן. אז מאוד מאוד התלהבנו, ואמרנו, וואו, איזה יופי של נכס, 14 יחידות, בריק, ליד האוניברסיטה, אבל בסופו של דבר זה ביזנס, ואם הביזנס לא עובד, אנחנו נפסיד כסף. כבר אלעד יגיע ויספר לנו איך לא זה לא עבד. אנחנו חייבים להיות בכל נקודת זמן, לא משנה כמה אתה מתלהב, לא משנה מה קרה, אם ההחלטה הנכונה היא החלטה להסתובב ולהגיד לא, זה לא. וצריך לדעת לעשות את זה, וזה חלק מאוד מאוד חשוב במה שאנחנו עושים. וכמו שאתם רואים, לא הכל עובד. למעשה אני אטען שהרוב אמור לא לעבוד. אז צריך לעסקאות שאני מגיש. רוב ההצעות מחיר שאני מגיש צריכות להיות לא. כלומר, אני תמיד רוצה, אני רק רוצה כמה בודדות מהן שיתקבלו. וזה משהו שכן, אני משתמש בו לפעמים להראות למשקיעים את הפואנטה של מה שאני מתכוון. אז נגיד, לכל עיר יש דבר כזה, וזה שייך, אתם יודעים, זה City of Rochester, זה ממש שייך לעיר, ונגיד אני מכניס פה כתובת, אז אני רוצה להראות למשקיעים שבאמת האזור, סתם תקעתי כתובת, כן? אני פשוט מנסה אזור ספציפית. הנה, אוקיי? אני רוצה להסביר למשקיעים שהאזור של האוניברסיטה משתנה, אוקיי? אז מה אני עושה? אני יכול להיכנס ולראות, להתחיל לעבור בית בית. עכשיו, מה תשתירו כאן, שזה כן ייתן לכם איזה, עוד פעם, אני תיזהרו עם מה שאני אומר לכם עכשיו. אני אומר לכם, אבל אני אומר לכם גם לסיים.